שלום כאן יוגב, ומי שגם דיבר איתי באותו זמן זה בן דוד שלי, זה אור כוכב. שלום, אני ארנה 10 עוד 100 עוד 90 ארנה 11, ואם אתם רוצים עזרה שימו בתגובות, אפשר לבחור על דקי, לבחור בין קלף לקלף וכל הדברים האלה. מה עזר לך? אוקיי, אחרי המון זמן שלא העליתי סרטונים, היה לי כמה שינויים. אור, תוצאי את הלג'נאים שיש לי? נכון. ספארקי ופרינסס, אתם יודעים. דלוג מקראון גם, והאחרון זה אייס וויזארד שהצחקתי מסילבר. אוקיי, אם יהיה רעשים בזמן הסרטון אנחנו מצטערים מתחילה. כן, זה אחים שלי צוחקים. כן, אז אוקיי, זה הנה הקלן שלי החזקים. טוב, בסוף הסרטון אנחנו נראה לכם משחק, זה מה ששכחתי להגיד, אגב, בשחקן יוגב, אחרי שהוא היה ארנה 8 וגם ירד, מארנה 8 ל-7, הצגתי דלוג שוב מהמוזיקל בחינם, ולג'נדרי צ'סט משחק גרביאן מלג'נדרי. גרביאן? יפה, תודה לאור. טוב, עכשיו אנחנו נשחק משחק. בוא, אור, תתחיל. אור, תשחק. אני אשחק? כן. לא, אתה משחק, ואני ב-60 שניות האחרונות משחק. טוב, סבבה. לא, זה מצטערים על הרעש. שווה לא אחת סטופ, זה אני אומרת את זה. אוקיי, מצטערים זה האחים של אור. זה אני! כן, אנחנו עושה, אני פשוט... זה קיצר, זה אור עושה את הדברים האלה. כן, זה אני. ובגללך לא הסתכלתי למשחק, והוא שם לי פויזן, למברג'ק וויזארד. לא. פויזן העילית ברברים זה מפחיד. תקשיב, אין לך מה לשים כאילו. חוץ מבאולר. גם זה לא יכול כל כך להרוג אותם ככה. עם פויזן. טוב, אור, בינתיים אנחנו נצחים. סתם, הוא מוביל עליהם בכמה דמג'ים. בכמה נזק בקיצור. כן, בכמה חיים. אוקיי. עכשיו אני לקחתי את הטלפון. מצטערים על זה שמפריע לנו שאין אינטרנט, מצטערים על ההפתעה הזאת. איזה אינטרנט? שלא, סליחה, שאין לנו סוללה. בטלפון אנחנו צריכים להשאיר את זה ככה. זה קשה. עכשיו באמת זה אחים של זה לא... לא רציתי. זה הייתי אני. יאללה, נו. בינתיים אני מוביל. אתה לא. זה לא נקרא להוביל. כן, אתה כן. וויזארד. טוב! בינתיים עושים לנו ארוז, כמו שאתם רואים. והמינונות לא הולכים לגעת בטאוור. אני כבר ידעתי שעושים לי ארוז, זה כבר סיפרתי. נשים פה גם ככה. אז אור, בינתיים אתה חושב שאתה תצליח לעלות ארנת אל לארנה 11? לא יודע. ארנה 10 זה סביר. זה לא כזה קשה. ארנה 11 זה נראה לי קשה. אוקיי, בסדר, יפה. אוקיי, וואי, שם לנו פויזן. אוי, זה כואב לנו, חבר. ושכחת להביא לי את הטלפון עכשיו. אני צריך לשחק עכשיו, לא אתה. כן, אני אתן לו. אוקיי, אני עכשיו נתתי לו. שתיתן למומחה. מצטערים על הצחוק הזה. זה יזרוק, זה פשוט אני... תשתיק אותם. אוקיי, אוי לא, נשאר לנו 30. אוקיי, תסתכל מה קרה כאן. שקט. אוקיי, אתה לא מאמין איך ניצחנו כאן. מה? אוקיי, יפה. זה יפה. גולדן! אוקיי, יפה. חייבתי שזה משהו יותר טוב, אבל... האחים שלנו מפריעים כאן. הם רוצים לצפות בנו. הם טרולולו. קצת. בינתיים, אם יש לנו זמן, כן, יש לנו זמן לעוד משחק אחד. לא עוד משחק אחד. אוקיי? יש לי רעיון. אנחנו פשוט נעשה ככה, אוקיי. תקשיב, אנחנו נצפה כאן,
רוצפה במשחק המדהים שהיה לנו לפני כמה שעות. ואתם תראו שזה כל כך משחק צמוד. ומתחילים ואנחנו נסביר לכם על זה. והאחים שלנו, אני בינתיים מחזיק את האחים שלי. אוקיי, בינתיים סליחה, סורי על הרעש. באמת, סליחה, אנחנו מצטערים בזה, יש לנו קצת בעיות. טוב, אני אנסה לדבר כמה שיותר גדול בזה, כדי שלא יפריע לזה. אוקיי, אור שם וויזה ומיניונים על שני אליט ברבריאנס. אוקיי, ואז בדקה הראשונה אני לקחתי לו את הטלפון, אני חושב. אני אסתכל. מה זה אני לקחתי לך? כן. אוקיי, בינתיים אנחנו אף אחד לא שם כלום. שערים על הרעש. אוקיי, אור, אתה רוצה להמשיך לדבר? כן. אוקיי, פה אנחנו שמתי פרינסס סתם בשביל סתם לעכב את זה. סתם כאילו, סתם לנסות לשים משהו. אוקיי, סליחה, פשוט אני בגלל שאנחנו רואים דברים שטותיים קורים כאן, אבל זה לא נעים לשמיעה. הם משחקים משפחה. כן, הם משחקים במשפחה. כן, ובטעות הוא שם דלוג. לא בטעות, כאילו זה מה שהיה לי ישים. אוקיי, אני פשוט לא ראיתי את המשחק. כן, לא התעסק באחים שלי. כן, ניסיתי להשתיק אותם. בינתיים מסתכלים על הרעש. באמת מצטערים, פשוט יש לו אחות קצת משוגעת, אז אנחנו מצטערים על העניין פה. בינתיים הפרינסס שאור שם הצליחה להגן קצת על הבית, ואז אחרי ששמתי את האליט ברבריאנס, אור לקח לי את הטלפון. הנה, זה כבר הדקה שהוא לקח את הטלפון. מה, שלקחתי לך בחזרה? כן, הנה כאן. הנה, אתם רואים, אני חשבתי... עכשיו לקחתי. כן, אוקיי, עכשיו. הנה, פה הוא לקח לי את הטלפון. ואז הוא התעצבן עליי, אמר לי, לא, אנחנו מפסידים, לא, אנחנו מפסידים. אני חשבתי באמת שאנחנו הולכים להפסיד, כי כמו שאתם רואים... אני לא, האמנתי. אז כן, ואז כמו שאתם רואים פה... אני האמנתי. כמו שאתם רואים פה... אני האמנתי. סורי על הצחוקים פה. אני האמנתי. די, נו, אור. קיצר, אנחנו חשבנו שהספארקי ימות, כי כמו שאתם רואים, תסתכלו כמה דמג' היה לו. אני האמנתי. כמה... אוקיי, ופה, רגע, עצור. אוקיי. פה, כאן הבייבי דרגון, צריך עוד 2 מכות. פה, הספארקי מתעלם מהסקרמי. רגע, חכה, תעשה את זה על הכי לאט. מתעלם מהסקרמי. סורי על הרעש. ועושה פה קצת דמג'. והנה הוא מתעלם. ונותן את זה. הפיירבול של הוויזארד נותן, והספארקי מכה. וכן, נגש את ה... אוקיי, וכאן גמרנו את הסרטון. רגע, רק... וכאן גמרנו את הסרטון. יאללה ביי. ולפני שאנחנו הולכים... ויכול להיות שאני אבקש עוד שבוע. יכול להיות שאני אקרוא אליו. ואולי אנחנו נעשה גם שיחה. ואנחנו גם נראה אולי את השחקן של אור, אם הוא ירצה להחזיר את השחקן, כי הוא מחק. מחקתי. אז... לא, ואני מחזיר רק בשביל לעלות עוד פעם לארנה 11, וזהו. אז יאללה ביי.